גדול, חשוב, מורכב, הכל יחד. ילדים שגדלים בסביבה דו-לשונית נהנים מסתבר מעולם פנימי עשיר ומיכולות תקשורתיות מפותחות יותר, בעצם היותם חשופים לשפות שונות, לעתים גם לתרבויות שונות, למנטליות שונה. ועם זאת, הסביבה הדו-לשונית בהחלט יכולה להציג אתגר לילדים מבחינת התפתחות שפתית ותקשורתית. אז מי שיכולה לעשות לנו באמת סדר בנושא הגדול הזה זו דוקטור ג'ודי קופר סמית מהחוג להפרעות בתקשורת במכללה האקדמית הדסה ירושלים. שלום לך דוקטור ג'ודי. שלום רב וערב טוב. אני רק מבקשת ממך לדבר קצת יותר גבוה, כי אני לא שומעת אותך טוב. אוקיי, את שומעת אותנו עכשיו? עכשיו אני שומעת יותר טוב. מצוין. אז אנחנו עם ילדים שגדלים בסביבה דו-לשונית. בואי תספרי לנו קצת, כי הנושא הוא חדש לנו לגמרי. בסדר גמור. נכון, זה נושא חדש, ובאמת הרבה משפחות מתמודדות היום עם המצב הזה של דו-לשוניות. ולמעשה אנחנו צריכים להבהיר להורים שיש לנו שני מצבים של דו-לשוניות. יש מצב שבו הילד גדל מגיל אפס בעצם בבית שבו מדברים שתי שפות, וכך הילד בעצם רוכש את השפות מלידה. אם בגלל שאחד מההורים מדברים שפה אחרת, או בגלל ששני ההורים מדברים שפה אחרת משפת הקהילה, או בגלל שלמשל במצב של עלייה או של הגירה למקום אחר, לארץ אחרת, הילד נאלץ ללמוד שפה נוספת בגיל קצת יותר מאוחר, נניח בגיל 3. זה בעצם שני מצבים שונים של דו-לשוניות, שבעצם שהילד גדל בסביבה, בסופו של דבר, דו-לשונית, וזה חשוב בעצם להעביר את המצב הזה. כן. יש הורים שגם חושבים שזה טרנד מטורף, לדבר אנגלית בבית כדי לחסוך ממנו אולי לימודים בעתיד. אני ככה בעודי אמא צעירה חייבת לציין שהיה זוג בקרבתי שמאוד קינאתי בזה שהם מדברים אנגלית מאוד יפה עם הילדים, ועם הבן הראשון זה באמת עבד מצוין, והבן השני פשוט לא דיבר כי הוא היה מאוד מאוד מבולבל. נכון, אנחנו מכירים את התופעה הזאת של טרנד, ואני חייבת להגיד שדו-לשוניות אינה טרנד. ואנחנו צריכים להבחין במצב שההורים מחליטים לדבר שפה אחרת, בצורה מאולצת או לא טבעית, כן? לבין מצב שבאופן טבעי הילד נולד וגדל בסביבה של שתי שפות או לפעמים יותר. אלה מצבים שונים לגמרי, במצב שהילד בעצם נחשף לשפה אחרת בגלל שההורים רוצים שהוא ידע למשל אנגלית. המצב הזה הוא שונה, ואנחנו, זה מצב שאנחנו נשמע שאת לא בעד. אנחנו לא כל כך בעד, כי זה בעצם יותר סביבה תקשורתית שהיא לא טבעית. נכון. לילד, זה לא השפה הטבעית של ההורים, וזה יכול ליצור בעיות מסוימות. כי למעשה בעיות של אמון, בעיות של אמון, של כנות בבית. למעשה כשהילד מבין שלמשל אם ההורים מחליטים לדבר אנגלית, הוא מבין שזה לא השפה הטבעית שלהם. בעצם שפה היא לא רק קוד של מילים, שפה היא גם תרבות, שפה היא רגש, שפה היא חוויה, וכל ההוואי, כן, הדו לשוני בבית בא לידי ביטוי בכל מיני דרכים. בעצם המצב שנוצר הוא מצב שהוא לא טבעי, הילד קולט את זה, וזה לא מצב שהוא מומלץ. שוב, אני חוזרת ואומרת, זה לא מומלץ לדבר עם הילד הקטן בשפה שהיא לא שפת ההורים.
בגלל מה שאני אמרתי, בגלל שהשפה היא לא רכות, וחשוב מאוד שההורים בעצם ישתמשו בשפה הטבעית שלהם, בשפה שנוח להם, שטוב להם, שדרכה הם יכולים להעביר רגש, חוויה, ערכים, ולכן אנחנו פחות ממליצים על המצב הזה. כן. ביום חמישי הבא, ב-12 בחודש, מתקיים כנס בנושא הפרעות בתקשורת באוכלוסייה רב-לשונית ותרבותית, בחוג להפרעות בתקשורת במכללה האקדמית הדסה. מה הולך להיות בכנס הזה? נכון, אז זה כנס מי שמארגן את הכנס זה התוכנית, בעצם במסגרת התוכנית של התואר השני, בחוג, בתוך החוג להפרעות בתקשורת, אנחנו כל שנה מזמינים את מיטב המומחים בנושא של דו-לשוניות, גם אצל ילדים וגם אצל מבוגרים, ואנחנו מציגים בעצם את המחקרים הכי עדכניים בנושא. למשל השנה יש לנו הצגות של מרצים מחול בנושא של דו-לשוניות ודמנציה, איך דו-לשוניות יכולה לעכב דמנציה, הרי יש מחקרים עדכניים שמראים שאפשר לעכב מצב של אלצהיימר ודמנציה אצל מבוגרים דו-לשוניים. ויש לנו למשל בנושא של ילדים, האם ילדים דו-לשוניים מתעכבים למשל ביכולת, בידע של אוצר מילים, של לקסיקון, יש לנו, האם ילדים דו-לשוניים מספרים סיפורים בצורה עשירה וטובה כמו של חד לשוניים עושים, והרבה מאוד נושאים בנושא של אבחון וטיפול של הפרעות שפה בקרב ילדים דו-לשוניים. כמו שאני אומרת, זה כנס שאנחנו מארגנים אותו כל שנה בחוג להפרעות ותקשורת בתוכנית של התואר השני. ג'ודי, ילדים עם התפתחות תקינה וכשהכל בסדר, הם, מה הקשיים שאיתם הם מתמודדים ככה אל מול האתגר הזה הדו-לשוני בבית? מה הכי נפוץ? כן, כן. למעשה ילדים עם התפתחות תקינה מתמודדים עם אותו אתגר בצורה נהדרת. אני יכולה להגיד, לספר על החוויה האישית שלי, אני מגדלת, גידלתי, כן, מגדלת, אבל עם כבר בנות גדולות, גידלתי שתי בנות דו-לשוניות שמדברות ספרדית ועברית, הרבה, באמת, מאות מאות מחקרים נעשו בנושא של האם באמת השפה של ילד דו-לשוני פחות טובה מהשפה של ילד חד-לשוני כשמדבר שפה אחת, ולמעשה אין שום בעיה בשביל הילד לרכוש שתי שפות במקביל. זה לא נכון מה שבעבר היה בעצם נהוג לחשוב שילד עם שתי שפות, יכול להיות ששפה אחת מתעכבת, יכול להיות שזה גורם לבעיות רגשיות, לבעיות קוגניטיבית. היום כבר ידוע שהמצב הוא לא כך, ונהפוך הוא. ילד שגדל במשפחה דו-לשונית נהנה, כמו שאת אמרת בהתחלה, גם מיכולת אדירה, שהוא בעצם מקבל מתנה, שזה לדעת שתי שפות, כאשר כל שפה בעצם מספקת לו עולם ומלואו. כן, זה נשמע כמו משהו שמאשיר את העולם הפנימי שלך בדיוק כמו מבוגר. בדיוק, בדיוק. אנחנו אומרים כמבוגרים שכל שפה היא כוח וידע, ואנחנו רוצים תמיד לדעת מה שיותר שפות. נכון. עכשיו תחשבו על המצב של ילד דו-לשוני שהוא בעצם גדל עם היכולת להחליף את הקוד, להחליף את השפה כל הזמן. קודם כל זה נותן לו יתרון אדיר ביכולת הבחירה שלו, ביכולת להבין, יכולת ההבנה.
היכולת ההבנה המופשטת להבין שלמשל לאותו אובייקט, למשל שולחן, כן, אפשר לקרוא בדרכים שונות. אז זה מאוד תורם ליכולות קוגניטיביות, לפיתוח ההפשטה שלו, לפיתוח החשיבה שלו. וכמובן זה מעשיר אותו גם בעולם התרבותי, כי כמו שאמרתי קודם, שפה זה גם תרבות, זה גם רגש, זה גם חוויה שונה. בדרך כלל הורים שבאים מרקע לשוני אחר, באים גם מרקע תרבותי אחר. ולכן יש לנו באמת אתגר, נכון, זה אתגר, יחד עם זאת, זאת חוויה נהדרת, וכדאי ומומלץ מאוד לשמור על שפות הבעל. על שפת הבית, ולהמשיך בעצם להעשיר את הילד בחוויה בלתי רגילה. וזה נותן גם, אם יש איזשהו עניין פער דורי של סבים וסבתים וסבתות שלא מדברים את השפה העברית, שילד יוכל להמשיך לתקשר איתם. נכון. אני לא שמעתי את ההתחלה של השאלה שלה. אנחנו אומרים, זו לא הייתה שאלה, אנחנו רק מחזקים את דברייך ואומרים שגם אם הסבא והסבתא לא דוברים את אותה השפה, זה נותן ערך מוסף לקשר בינם לבין הנכד. בהחלט, בהחלט. אני מכירה משפחות רבות שבעצם הסבא והסבתא מדברים עברית, סליחה, מדברים שפה אחרת מעברית, נכון, וההורים מחליטים שלא לדבר עם הילדים בשפה של סבא וסבתא, וזה פשוט עוגמת נפש. נכון. כי לא, בעצם כן, אנחנו מייצרים מצב של ניתוק. נכון. בין הדורות. ולכן יש מונח כזה שנקרא heritage language, כן, שפה של ה בעצם שמקבלים, סוג של מקבלים את השפה בדורות, דור אחרי דור. והיום באמת יש המון המון מחקרים על הנושא של heritage language, כמה שזה חשוב גם לילד, גם למשפחה, ובעיקר להתפתחות של הילד, לשמור על שפת הבית, לשמור על הסביבה הלשונית הטבעית של הילד. יחד עם זאת, כמובן חשוב גם שהילד ידע עברית, ולאף אחד אין ספק. אבל יחד עם ההתפתחות של השפה העברית, חשוב מאוד גם לחזק את שפת הבית. יפה. דוקטור ג'ודי קופר-סמית, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה לכם. ערב טוב. להתראות. נציין שוב שהכנס הזה קורה ביום חמישי, ב-12 בחודש, וזה קורה בחוג, במכללה האקדמית הדסה ירושלים, בחוג להפרעות בתקשורת.